אני מורה מהבית ספר אלקאלה בנצרת. אנחנו לא פעם הראשונה מביאים לפה את הילדים להתארח ולקבל את הכיף איתנו בזה. ואני יכולה להגיד שזה יותר כיף ויותר תענוג ויותר כבוד לילדים ולאורחים, אי אפשר אפילו לבקש. איך היה המקום? הכל מאורגן, הכל מאורגן, מסודר, המקום מאוד מטופח. ואתם הצלחתם לעשות סדר כזה ותכנון כזה, אף פשלה, אף ילד לא הלך לאיבוד, לא היו דברים כאלה שאחד עם השני, הכל עבד טיפ-טופ. זה, אני ממש בהלם חיובי כזה, והאוכל והאירוח, ילדים הרגישו כמו גדולים, ישבו במסעדה, ואתם ממש פינקתם אותם, אפילו קטשופ היה על השולחן. ואוכל ובשר והכל, הכל תרבותי, הכל הרמה הכי גבוהה שיש, ונקי, אין לי מילים, אין לי מילים. אני ממש נדהמתי מרגע לרגע כל היום הזה. והילדים לא ישכחו את היום הזה לעולם, אני חושבת. מ-1 עד 10? 15. תודה רבה, באמת תודה. בכיף. אני מצטרפת לכל מה שהיא אמרה. מה? היא אומרת 50%, לא 100%. כל הכבוד כל לכם. הכבוד לכם, כל הכבוד, ממש. ברוכים הבאים, תודה רבה לכם. תודה אני רבה. מקווה שנה הבאה נחזור, בעזרת השם. אינשאללה. רק לפה. כל הכבוד לכם. תודה רבה אתם יודעים לארח כמו שצריך. וילדים מרגישים בני אדם במקום כזה. יפה. זה לא כמו שם ככה פראיים. יצאו בטבע, נתנו פרוסות, סנדוויצ'ים. ישבו ליד השולחן, אכלו, אני הסתכלת על הילדים. השתמשו בסכין במזלג. יפה. באמת תודה רבה לכם. תודה. להתראות, ביי ביי. 100%. תודה. انبسطتوا يا اولاد؟ كيف كان معلم اليوم؟ كيف كان يا اولاد اليوم؟ كيفتوا؟ طيب بس تروحوا بتشوفوا صوركم موقع العيش الكروت اللي اخذتوهن الصبح. موقع العيش بهذا الموقع شايفينه؟ صورنا انا صورنا يلا يلا يا قولوا لي باي باي. مع السلامة.